אתם עם SBS בעברית. שלום, שמי אביעד אפרת. ברוך הבא אביעד ל-SBS. אביעד, אנחנו נמצאים אתה בעיצומו של הלוקדאון, בעיצומו של הסגר בסידני. אני מבינה שיש לך עסק שפועל גם בסידני וגם בערים אחרות באוסטרליה. נכון. אז אולי נתחיל לספר לנו איזה סוג של עסק ואיך אתה שורד את כל הסגרים האלה. דבר ראשון, תודה רבה ניצד שאת מערכת אותי בתוכנית שלך. טיפה לחבר את הקהל לגבי העסק שלנו. זה עסק של מסגור של אומנויות. אנחנו תומכים בהרבה מאוד גלריות בכל סידני. אנחנו תומכים הרבה מאוד באמנים, זאת אומרת אמנים שצריכים בסופו של דבר לתת את האומנות ללקוחות שלהם. וגם הרבה מאוד אנשים מגיעים לחנויות שלנו בעצם למסגר את הדברים שלהם, את התמונות של הילדים, אומנויות שהם קנו. אז בעצם אנחנו נמצאים בכל סידני וגם בכל אוסטרליה, יש מספר חנויות בכל עיר. הרעיון שלנו זה גם להיות כמו האובר של פיקצ'ר פריימינג, זאת אומרת כמו אנחנו באים, לוקחים את האומנות, מחזירים את זה לחנות, עושים את זה מהר, שהכל יהיה בצורה מאוד מאוד קלה. הצורה שאנחנו בעצם עוברים, וזה מזלנו בעסק שלנו, זה כשהקוביד התחיל, הקורונה התחילה, אז מה שבעצם עשינו, עשינו הרבה מאוד שינויים לכמה שיותר אונליין. זאת אומרת שהיינו מדברים עם אמנים, היינו אומרים להם, שמעו חבר'ה, בואו נעשה את זה ביחד, אתם מוכרים את האמנות, אנחנו נמסגר לכם, אנחנו נארוז לכם, אנחנו נשלח לכם, אנחנו פשוט נעשה לכם הכל. אנחנו נהיה כמו האמזון של הפיקצ'ר פריימינג. ואז הרבה מאוד אמנים וגלריות ברחבי סידני ואוסטרליה, והרבה ארגונים, ארגונים מאוד מאוד גדולים של אמנות הצטרפו אלינו, יש לנו פשוט, האונליין צמח ב-110%, אבל הלוקדאונים, בצורה יותר סקפטית, זה סגר את החנויות. עכשיו, אם לא היה לנו את האונליין, אז זה פשוט היה מאוד מאוד פוגע בנו, מאוד מאוד קשה. אז המסר שלי גם לאנשי עסקים אחרים, זה בעצם לנסות לעשות אדפטיישן, או לנסות להתאים את עצמך למצב, אבל זה בגדול לחבר את הקהל לגבי העסק שלנו פה בסידני. אביעד, אתה התחלת את העסק? כן, אני הייתי בסיירת מגלן בארץ, הייתי חייל, הייתי שם סמל חמפי, סיימתי גם קורס קצינים בהצטיינות, ואחרי שסיימתי את הצבא, באתי לטייל באוסטרליה ובניו זילנד כמו הרבה מאוד חבר'ה, והתחלתי טיפה כזה לפזול לטיפה אוניברסיטאות, הגעתי לאוניברסיטה פה, עשיתי תואר ראשון ב-UTS ביזנס, ולאט לאט במהלך שהייתי באוניברסיטה, היה חבר מארצות הברית שהיה מוכר ציורי שמן מדלת לדלת במרקט ואונליין. והוא היה פה כמה שבועות, הוא הכיר לי, אמר לי, תשמע אביעד, במקום לעבוד בבית קפה, אתה יכול ללכת, אתה יודע, לעשות את זה. אמרתי לו, תשמע, וואלה, זה רעיון טוב. ניסיתי גם טיפה לעבוד עם החבר'ה האלה טיפה בדלת לדלת. סניתי את זה, ממש לא אהבתי את זה. אבל פתאום היה ערב אחד, שפשוט בערב אחד הרווחתי $600. אמרתי, בונה, וואו, זה הלקוח שמח, אני שמח, זה פשוט כאילו, אמרתי, וואלה, יש פה משהו, ואז לאט לאט התחלנו למכור עוד ציורים, קראתי לעוד חבר ולעוד חבר ולעוד חבר מפה לאוזן, התחלנו למכור הרבה מאוד ציורים, דלת לדלת, מרקט, אונליין, ואז הרבה מאוד אנשים התחילו לבקש, היי, אני צריך למסגר את זה. ואז המסגור בעצם התחיל להיכנס לעסק, והתחלנו לעשות, אני בא אליך, לוקח לך את האומנות ומחזיר לך, ואני מסגר לך, והיינו ון אחד, שתי ונים. זה הגיע לרמה שיש לנו 10 צוותים שמוכרים ציורים בכל רחבי אוסטרליה, ומתוך זה היה לנו 5 ונים שמוכרים רק מסגרות. ואז לאט לאט העברנו את כל העסק עם השנים ממכירת אומנויות למכור את המסגרות. כי בסופו של דבר אנשים מתקשרים אליך, היי, יש לי למסגר את זה. ואז גם בנינו הרבה מאוד מערכות יחסים עם אמנים, עם גלריות. והיום אנחנו בעצם national, אנחנו בעצם בכל אוסטרליה, אנחנו נמצאים מספר חנויות בכל אוסטרליה, עם 12 ונים, כמעט 30 עובדים יש לנו בחברה. זה בעצם האבולוציה של העסק, והיום אנחנו פה, היום אני כבר התחתנתי עם 3 ילדים, גר פה בסידני ובאוסטרליה, וממש כיף. אנו משוחחים עם אביעד אפרת. אביעד אפרת הוא בעל עסק שנקרא Fantastic Framing, ואתם מאזינים לרדיו SBS המשדר בעברית ברחבי אוסטרליה עם ניצה לוינסטין.
אביעד, רציתי לשאול אותך על העסק שלך וה-COVID-19. איך COVID-19 תפס אתכם מבחינה עסקית? מבחינה עסקית, הצורה שאני יכול לתאר את הצורה אותי, זה היה רכבת הרים. זה פתאום עולה, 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 עולה למעלה, ואז פתאום יש סגר וזה יורד, יורד, יורד למטה. אנחנו גם מאוד מאוד צעירים, מאוד מאוד צעירים, ואנחנו בעצם עושים את ההתאמה, מתאימים את עצמנו בעצם למצב, שזה בצורה מאוד מאוד טובה, והתאמנו את עצמנו למצב, אבל זה היה בהתחלה מאוד מאוד מלחיץ. והיה לי גם כמה חבר'ה שהיה מין עזרה מהממשלה, אבל כמה מהחבר'ה שלי הם לא אזרחים, אז לא יכלתי לקבל בעצם את העזרה מהממשלה. אז גם לא היה לי את העזרה מהממשלה, היינו חייבים להתאים את עצמנו למצב, והמסר שלי לאנשים אחרים, אם הם שומעים אותי, ואני רוצה להעביר מסר חיובי, שבסופו של דבר צריך להעביר את העסק שלך כמה שיותר לאונליין. ואם יש איזשהו גרנט או איזושהי עזרה מהממשלה שכל אחד מקבל, בכל עסק אפשר טיפה איכשהו להעביר את העסק לאונליין, כי הסגרים האלה, זה לא הולך להסתיים, כנראה עד דצמבר, ינואר, לפי האני מאמין שלי. הדבר שאני מנסה בעצם להעביר גם לאנשים אחרים ולתת להם טיפה רוח גבית, כי זה נתן לי רוח גבית, זה בעצם תעבירו כמה שיותר מהר חלק מהעסק שלכם לאונליין, תשקיעו בזה זמן, תשקיעו בזה משאבים, אם יש לכם איזושהי עזרה, וככה אפשר לשרוד את המצב הזה. וזה מה שעזר לנו, ואני לא אגיד לך עכשיו שזה טירוף, אבל כן, האונליין צמח לנו חבל על הזמן, והחנויות טיפה ירד. זה היה המזל שלנו, וברגע שכאילו כל הסגרים האלה ייפתחו, וכל הדברים יהיו ביחד גם וגם, אז יהיה לנו באמת ממש כיף לתמוך בקהילה שלנו, שקהילה של אומנות זה קהילה ענקית בסידני ובאוסטרליה. אביעד אפרת, זה ממש מסר חיובי. אני מקווה שאתה לא איבדת עובדים במהלך מגפת הקורונה, במהלך הסגרים, שכולם נשארו לעבוד אצלך. בגדול, נתתי להרבה מאוד חבר'ה לעבוד פחות. אין מה לעשות, זאת המציאות. ושיש סגרים, יש פחות מחירות. העובדים, זה טיפה יותר ליקל אותנו בתור צוות. ברגע שנהיה טיפה יותר קשה, אז החבר'ה נהיים יותר מאוחדים. סך הכל, בגדול, החבר'ה נשארו איתנו. לא איבדנו יותר מדי. היה אולי מספר קטן של אנשים שכן איבדנו, שזה טיפה היה יותר מדי קשה מנטלית, וזה קשה מנטלית. אני לא מתכוון להגיד שזה לא, כי לכמה חבר'ה זה באמת היה מאוד מאוד קשה, וגם לי. אבל בסופו של דבר, אנחנו התאמנו את עצמנו למצב, אנחנו יותר מתורגלים למה שזה, ואנחנו מאוד מאוד מקווים לצאת מזה כמה שיותר מהר, כמו בישראל, כמו באנגליה, כמו בארצות הברית, כמו בשוודיה שאפשר לראות. פשוט רוצים שהממשלה פה באוסטרליה, לא רק בסידני, שיעשו את כל הווקסיניישן, את כל החיסונים, כמה שיותר מהר, כי זה הדבר היחיד שעוזר פה לתת ביטחון עצמי לכל האוכלוסייה ולפתוח את השוק כמה שיותר מהר. אביעד אפרת, אנחנו כולנו מחכים לכך שהעולם ייפתח וגם זה יעזור לעסק שלך. אני רוצה לך כאן לאחל לך בהצלחה וכל הכבוד על האומץ ועל היוזמה וזה שאתה הסתכלת על המצב וכמו שכל אדם עם ראש טוב עושה, מסתכל על המצב ורואה איך אפשר להמשיך הלאה עם המצב הקיים. אז כל הכבוד לך אביעד אפרת ובהצלחה לעסק שלך פנטסטיק פריימינג. רוצים לשמוע עוד סיפורים? האזינו דרך האפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, או בכל מקום אחר בו ניתן להאזין לפודקאסטים.